ישנן אלטרנטיבות למפלגות הגדולות, שידורי התעמולה חושפים מהערב כמה מפלגות מעניינות. דפנה ליאל בחרה את המעניינת מכולן ובררה מי עומד מאחוריה. בחירה המוסרית שלכם בקלפיות, ניצולי השואה עם בוגרי עלי ירוק. הפוליטיקה הישראלית כבר הולידה כמה חיבורים הזויים, אבל אחד כזה עוד לא ראיתם. ניצולי השואה ובוגרי עלי ירוק נפגשו היום בפאב תל אביבי בניסיון להסביר לעיתונאים וגם קצת לעצמם את שיתוף הפעולה ביניהם. אנחנו התחברנו עם חבר'ה משכילים ונמרצים. ולמה? ככה כמוני יש לו גבוהות. החיבור נולד אצל רשם המפלגות, ולדברי שני הצדדים הם היו צלולים לחלוטין כשזה קרה. אוהד שם טוב, יושב ראש עלי ירוק, גילה שגיל קופאץ' עומד לתפוס את מקומו בראשות התנועה והזדרז לחפש מפלגה אחרת. הדרך לשכנוע ניצולי השואה הייתה קלה. יש סיכוי שאני אגיע לסיעודי או איך זה נקרא, ועם הרבה כאבים כבר גם ככה, שאני לא מראה, אבל עם הרבה כאבים אני מעדיף מריחואנה רפואית. המסר שהם מנסים להעביר לכם פשוט: אם המדינה לא תשקיע כסף ברדיפת משתמשי המריחואנה, יהיה לה תקציבים לתת לניצולי השואה. כמיליון צעירים משתמשים בצמח הקנאביס להנאתם. אנשים אלו תורמים לחברה. בעבורנו ניצולי השואה זוהי חובה מוסרית להפוך את השימוש בצמח זה לחוקי. על הנתונים שמסרו לו הצעירים, יעקב כפיר חותם בשתי ידיים, אבל מסתבר שהוא עצמו עדיין לא חלק מהמספר האסטרונומי שהופיע בתשדיר. אני שוכנעתי שאני כן אשן אם זה יהיה חוקי. ואם זה עדיין נשמע לכם כמו מתיחה, פשוט תגיעו לקלפי בעוד שבועיים. ניצולי השואה עם בוגרי